היי, אני מאיה, יוצרת תוכן מטעם אינסטה 360, היבואן הרשמי בישראל, וזה עוד סרטון מתוך סדרת המדריכים שלי לאינסטה 360X5. והיום על הפרק, כל אופציות העריכה למצלמות אינסטה 360, אז יאללה, בואו נתחיל. אוקיי, אני הולכת לעבור איתכם עכשיו על כל אופציה במסך העריכה שלנו באפליקציה. יאללה, בואו נתחיל, כי יש באמת המון אופציות ופיצ'רים. דבר ראשון, נחבר את המצלמה לטלפון וניכנס לאפליקציית אינסטה 360. ניכנס למסך העריכה דרך הקי-פריים. למדנו כבר קביעת קי-פריימים בסיסית בסרטונים הקודמים וגם טראקינג ורקורד. עכשיו בואו נעבור על חיתוך הסרטון. יש כמה דרכים. קודם כל, אפשר לגרור מההתחלה או מהסוף, או שאפשר לפצל את הסרטון ולמחוק את המיותר. שימו לב שתמיד אפשר ללחוץ על undo או redo, שזה בעצם נותן לנו את האופציה לטעות ולחזור חזרה על הטעויות שלנו. בכל מקרה חשוב גם לדעת שאין דבר כזה לחתוך מהסרטון המקורי. אתם כרגע נמצאים רק במצב עריכה, והגרסה המקורית של הסרטון נשמרת בכל מקרה, ותמיד תוכלו לחזור אליה. עכשיו אני רוצה להראות לכם עוד אופציה מעניינת לעריכה, שנקראת Movement. ברגע שתלחצו עליה, יפתח בפניכם עולם שלם של תנועות מובנות לשימוש בסרטונים שלכם. בואו נבחר לדוגמה את פליפ. יש לנו פליפ to right או פליפ to left. נבחר אחת מהם, ושימו לב שאם אני אקצר את משך התנועה, היא תהיה מהירה יותר, ולהפך. אפשר לקבוע באיזה זווית הסרטון יתחיל, ואז הסוף של התנועה ייבחר אוטומטית, ואם נבחר את הסוף, אז ההתחלה תהיה זווית אוטומטית. אם אנחנו רוצים לערוך ולבחור משהו אחר, נלחץ על אייקון העריכה, ואם נרצה למחוק, נלחץ על המברשת. מולטי-ויו, כאן נקבל את הזווית מהעדשה השנייה, במסך קטן בצד. או פיסול מסך לשתיים, אפשר לקבוע זווית של כל אחד מהעדשות, ואפשר גם לפצל לשלוש ולארבע. המצב של הרכב מתאים לרכב כמובן. כאן בריבוע ניתן לראות תצוגה של מסך מלא ולחזור. יש לנו גם אופציה של AI Frame. זה בעצם עריכת AI, זה לא בדיוק כזה פוגע ואני לא כזה ממליצה. אני ממליצה לעבוד על קאסטום. אז נלחץ על קאסטום. יש לנו כאן אופציה של 360 או סלפי, או קדימה. אם נלחץ על סלפי, הוא בעצם יעקוב אחרינו כל הסרטון. זאת אחלה אופציה אם אתם רוצים עריכה מהירה. אם נלחץ על קדימה, הוא יזהה אוטומטית איפה המבט שלנו קדימה, לאורך כל הסרטון, ויציג רק אותו. בואו נחזור לקאסטום ונמשיך לערוך ידנית. עכשיו נקבע קי-פריים. נקבע את המרחק על ידי לחיצה על זכוכית המגדלת, או עם שתי אצבעות על המסך. בואו ננסה לעשות יחד תנועה מגניבה ידנית. למשל, בואו נבחר ב-Tiny Planet. אני גוררת למטה או למעלה. אם אני גוררת למטה, אני הופכת את הפריים לכדור. אני מתרחקת עוד קצת כדי לראות את כל הכדור, ואני אקבע עוד קי-פריים בהמשך. הפעם אני אסובב את הכדור. ואז עוד קי-פריים והתקרבות. בואו נראה מה יצא. עכשיו בואו נלחץ על הסרטון ונלחץ על אופציית ספיד. יש אפשרות להאיט או להאיץ את כל הסרטון או חלק ממנו. אני אבחר כרגע בסגמנט שזה חלק מהסרטון. עכשיו נלחץ על פלוס עד איפה שאני רוצה להאט או להאיץ. אני אבחר את המהירות למשל 0.5. אני לוחצת על אישור וזהו, יש לי קטע קטן מהסרטון שהוא בעצם בהילוך איטי. עכשיו נחזור חזרה ונלחץ על פילטר. יש לנו כאן כל מיני פילטרים מובנים ואפשר לערוך ידנית דרך Adjust. אני אוהבת תמיד להגביר Saturation, לפתוח צללים ולתת קצת חידוד וזהו. באמת שלא נראה לי שצריך יותר מזה, אבל תשחקו עם זה ותראו אם יש דברים שמתאימים לכם. Motion ND. ברגע שנפעיל אותו ונשחק עם האופציות נקבל סרטון קצת מרוח, כאילו הוא צולם תוך כדי נסיעה או ריצה. Stat. זה בעצם מראה סטטיסטיקות למיניהם, כמו מהירות נסיעה וכולי. זה לסרטון אחר בהרחבה. Color Plus. בעצם אופציה שמקפיצה את הצבעים. לא כדאי להשתולל עם זה יותר מדי, כי זה נראה ערוך גס מדי. Face Filter. כאן אפשר לערוך את הפנים. אני את האמת לא משתמשת בזה כל כך. אם זה רלוונטי לכם, תשחקו עם זה, יש כאן המון אופציות לעריכה של הפנים שלכם. Plate Blur הוא בעצם אופציה שמתאימה לכל מי שמצלם בדרכים, אופנועים וכו', ורוצים להסתיר את לוחית הרישוי. אז פשוט תלחצו על זה, ואוטומטית כל לוחיות הרישוי שמופיעות בסרטון יטושטשו. אוקיי, ל-Adjust נכנסנו כבר דרך פילטר, יש כמה דרכים להיכנס אליו.
עכשיו בואו ניכנס ל-Clarity Plus. המצב הזה בעצם מבליט ומחדד. שוב, אני ממליצה לא להגזים כי זה ייראה יותר מדי ערוך ולא אמיתי. Aqua Vision מתאים למי שצולל עם קייס צלילה. יש כאן פילטרים שבעצם מותאמים למתחת למים. אם נחזור חזרה, יש לנו כאן גם מיוזיק. להוספת מוזיקה לסרטון אפשר מהאפליקציה או להעלות משלכם. עכשיו בואו נלחץ על טקסט. יש לנו כאן אופציה של טקסט בהתאמה אישית, או טמפלטים מובנים או סטיקרים. בואו נראה לדוגמה בטמפלטים. נבחר את זה. מהמם. עכשיו נחזור חזרה ונלחץ על אפקט. טוב, כמו בהמון אפליקציות עריכה, יש כאן אפקטי וידאו מובנים, פשוט תשחקו עם זה ותראו אם יש משהו שמתאים לכם לעריכה. ואחרון חביב הוא הסנאפשוט. אני ממליצה לא להיכנס אליו מכאן, כי אם ניכנס מכאן, אין בעצם דרך להזיז את הפריים כדי לבחור את התמונה הרצויה. אז כדאי לצאת אחד אחורה, מהחץ כאן, ומפה להיכנס לסנאפשוט. אפשר לשמור או תמונה רגילה, או לייב סנאפשוט, או תמונת 360. שימו לב שיצאנו מהעריכה, אבל אם נרצה לחזור, הוא ישאל אותנו אם לחזור לטיוטה שנשמרה אוטומטית, או לטיוטה חדשה. אני אלחץ על טיוטה חדשה. עכשיו בתוך מסך העריכה יש עוד כמה אופציות שכדאי שתדעו. קודם כל אפשר להוסיף גם סרטון נוסף, דרך הפלוס. אפשר לגרור ולהחליף את המיקומים של הסרטונים. אפשר להכניס מעברונים ביניהם מכאן. כאן למעלה אפשר לבחור את ה-Aspect Ratio. בעצם מתוך 360 אפשר לבחור את מה שמתאים לכם ולאיזה מדיה שתבחרו לשתף אליה. למשל, לאינסטגרם וטיק טוק נצטרך אורך, וליוטיוב נצטרך רוחב. ועכשיו בואו נלחץ על האקספורט. אם אתם רוצים להשתמש בדיפולט, פשוט תייצאו. אם לא, יש לכם אפשרות לשנות את הגדרות הייצור ממש מכאן. פה למעלה יש לנו אופציות לפי כל מדיה שתבחרו. או Select Video Quality, ופה בעצם אפשר לבחור הגדרות ידניות, כמו למשל 4K ועוד הגדרות שונות. כאן אפשר לבטל או להכניס את סימן המים של המצלמה על הסרטון. אפשר גם לבחור ב-Remove Grain, שזה בעצם מוריד קצת מהגרעיניות. אם הסרטון שלכם צולם עם גרעיניות, למשל בתאורה חשוכה, אז אפשר לבחור בזה, אבל זה ייקח קצת יותר זמן לייצור, ולפעמים זה באמת משתלם. זהו להיום חברים, תייצאו, תהנו, תתרגלו, תשחקו עם זה, ואל תשכחו לשתף אותנו בקבוצת הוואטסאפ הרשמית של אינסטה 360 ישראל. אנחנו נתראה בסרטון הבא עם עוד המון ידע, טיפים וטכניקות על האינסטה 360 X5.